בשם השם נעשה ונצליח. אנחנו היום נדבר אחד מקודשי קודשים, רבו של הרב שרעבי, הרב חיים סילבני, המקובל העילקי, ראש ואב בית דין בתימן, בעיר שרעב או בעדן, ולימד קבלה רבבות בתימן, בעדן, שהוא ממנו אני שמעתי, לא סתם. כל מה שנדבר זה בדוק, וכל מה שנדבר זה גם שמעתי מפיו, זה לא משמועה מפי מישהו, זה הכל מפיו. הוא סיפר לי הרבה דברים, כי אינו מה נעשה בשני אנשים יושבים ביחד. הייתי נותן לו מעטפה של הרב שרעבי כל ערב ראש חודש, היה מתפרנס מזה, זה היה כסף בשביל שיוכל לחיות כל החודש. ככה כל הלמד וב קיבלו מעטפות, היינו מחלקים מעטפות. עכשיו, יום אחד היה ספר תהילים, חבל לא הבאתי את זה איתי, שבאים אליי אנשים, הם רואים את זה, שאני, יש לי ספר כזה קטן, קטן חום, מאור, חבל לא הבאתי את זה איתי, אבל לא משנה. הוא אמר שהוא גמר בספר התהילים הזה, 100 פעם את כל התהילים. ואפשר אולי להגיד יותר מ100 פעם. אבל לכל הפחות 100 פעמים, גמרתי את התהילים בספר תהילים הזה. ורצו לתת לי גם $1,000,000 בזמנו, איזה אחד פעם שבא אליי, על הספר תהילים הזה שאני אתן לו את זה. כי גמרתי 100 פעמים תהילים בספר הזה. אמרתי בשום פנים ואופן, הספר הזה כמו המקל של הרב סילבני, זה המקל, זה יעבור רק לשמואל. רק שמואל יקבל את הספר, ובזה אני פותח לאנשים שבאים אליי, למצוקות שלהם, אני פותח בספר התהילים של הרב חיים סילבני, שהיה קורא בזה תהילים, ויוצא לי בול מה שקורה עם האדם, עם הנפש, רוח ונשמה שלו, ומה שקורה איתו עם הבריאות שלו, או מה שקורה איתו בכלל עם המזל שלו, או אם יש לו עין הרע או כשוף, אני פותח הכל לפי השם ושם האמא, ופותח בספר מה שיוצא הפסוקים, שם מה שכתוב אני קורא. או אני פותח ספר זוהר, תביא לפי העניין. אבל העיקר שבסיפור שאני פה מספר לקהל הקדוש, שחבל לא הבאתי לפה את הספר התהילים, אבל אני אביא את זה אולי בהזדמנות, שהקהל יראה את זה, או מי שיבוא אליי בטח ראה את זה כבר, זה ספר תהילים של הרב סילבני, שקרא בזה יותר מ100 פעם תהילים. אתם יודעים מה זה יותר מ100 פעם תהילים? דבר ענק מאוד. הזכותו תעמוד לנו, ותגן בעדנו, וכן יהי רצון, ונאמר אמן, שנשמתו תהיה בגן עדן, ויהיה מליץ טוב בעדנו, בעד כל הקהל הקדוש הזה, ובזכות התהילים, בזכות דוד המלך, שהיה קורא בזה את התהילים, יגן בעדנו, ובעד כל השומעים, בעד כל המאזינים, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.